אנחנו היום בראש חודש אייר, חומש במדבר מתחיל היום. ספר במדבר מתחיל באחד לחודש השני, בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים. חודש אייר זה החודש השני, והספירה הייתה בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים. אז עם ישראל, הקדוש ברוך הוא סופר את עם ישראל. לכאורה הספירה כבר הייתה קודם, כבר לפני זה במשכן כבר יש לנו את המספר הזה של 600,000 ו-3,550. גם החלוקה, הקביעה של הנשיאים לא הייתה אז, כי הקביעה של הנשיאים הייתה ודאי קודם, כי הרי קורבנות הנשיאים הוקרבו ביום קלות משה להקים את המשכן, שזה היה לפני זה. וגם לכאורה גם סידור הדגלים היה מתואר כבר קודם, כי סדר של הקרבת הנשיאים היה לפי הדגלים. אבל פה היה ציווי לעם ישראל להיות עם מסודר, עם ספור, עם מחושבן, וזה מה שהיה באחד לחודש השני. בתוך החומש מוזכר גם דברים שהיו קודם, אבל עיקר הפתיחה של החומש, כשעם ישראל במדבר, הם הולכים דגלים דגלים, הולכים מסודרים, כמו מלאכי השרת. אנחנו בימים האלו, אנחנו מציינים גם בחודש אייר באמת את המציאות של עם ישראל שחוזר לארצו, וגם צערנו בתקופה הזאת אנחנו גם רואים מצב שעם ישראל במלחמה מול כל מיני רשעים שמפריעים לנו. עכשיו בימים האחרונים זכיתי לקרוא קצת גם על השנים של תרום המדינה והקמת המדינה תש"ח ואחרי זה בתש"כ"ז. משום מה אני לא רואה כל כך הבדלים בהרבה בחינות של ההתנהגות, שהיחס של אומות העולם אלינו. אומות העולם תמיד שנו אותנו, תמיד שונים אותנו, והם אפילו מראים את זה. ואני מדבר גם על האומות שהרבה פעמים כאילו נחשבים מלכי חסד וטובים לעם ישראל. הסיפורים של ארצות הברית בתש"ח ותש"כ"ז נשמעים בדיוק כמו שזה נשמע היום. אולי היה קצת אז פחות תקשורת, אבל מבחינת ההתנהגות והשנאה והרצון שלהם לראות את עם ישראל מושמד, זה אותו דבר. וגם שאר האומות. אבל הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. הסמל הזה של ראש חודש אייר, שבו עם ישראל הוא מקיף את המשכן, מביט כל כולו, עיניים נשואות אל המשכן, מסודרים כולם בצורה מסודרת סביב המשכן, כולם נשואות לשמה, לא מסתכלים לא ימינה, לא שמאלה, לא על הרשעים מפה ולא על הרשעים משם. עם ישראל כל כולו, עיניהם נשואות לענן השם על המשכן יומם, ויש תהיה לילה בו, למשכן שבאמצע. הסדר הזה הוא הסדר הנכון שבו אנחנו צריכים להתנהג תמיד, וודאי להתבונן בזה בחודש אייר. אם אנחנו במקום להתייחס לאומות, נפנה להם גב, לא נסתכל אליהם, נסתכל רק לפה, אל מקום המקדש, העיניים שלנו נשואות רק לפה, בחודש אייר, שבו עם ישראל יסתדר סביב המשכן, בחודש הזה אנחנו נסתכל רק לפה, העיניים שלנו נשואות לבניית המקדש, זה מה שאנחנו רוצים, ועם העיניים האלו אנחנו נצליח בהצלחה גדולה מול כל אויבינו ומפנינו. בחודש הזה, חודש אייר, הונח אבן הפינה לבית ראשון, בחודש הזה, חודש אייר, הונח אבן הפינה לבית שני, ובחודש הזה, השנה הזאת, גם חודש אייר, תשפ"ד, נניח פה את היסודות לבית השלישי, נפנה גב לכל האומות ונגיד לכולם, לכו, ואנחנו עם אחד, פה במקום הזה, בונים את בית המקדש, וככה ננצח את אויבינו בשמחה ובטוב לבב, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. אמן.